תמיד רציתם לדעת איך בעצם ליצור משחק? אז קודם כל, שלב ראשון, נכנסים לג'מיני ומתחברים מהגוגל. אחר כך כותבים לה, תצרי בקוד, ועוברים למצב אנגלית ועוברים את האותיות H, T, M ו-L. חוזרים לעברית, רואים תצרי בקוד HTML, משחק, חידות. ונגיד, אם כותבים קוד סודי 1, 2, 3, 4, אז זה ייחשב כאילו פתרתי את כל החידות. אוקיי, עכשיו שולחים לה. מחכים דקה. עכשיו בינתיים בעצם בונה. עכשיו עוד לא לוחצים על משהו, רק שיופי. עכשיו בודקים, מוודאים שהיא סיימה. לוחצים על הכפתור פה, הורדת הקוד. אחרי שמורידים נכנסים. עכשיו, חידה אחת, אפשר לכתוב סתם חידה. מה הגדל ככל שלוקחים ממנו יותר? נגיד סתם עניתי בלה בלה בלה, ואפשר להכניס קוד סודי. נגיד נכניס אותו, 2, 3, 4. אפי הקוד, כל הכבוד. פתחת את כל החידות. עכשיו מה אפשר לעשות? אפשר לאט לשפר. או שהיא תשפר. נגיד, אני יכול להראות לכם אתר עוגות בעצם להכנת עוגות שהכנתי, שהוא אמיתי ובאמת עובד. תסתכלו, נגיד הלכתי רגע. הכנתי אתר עוגות, אז נגיד תכיני, אז כותבים לה תכיני אתר עוגות באותו קוד, וככה לאט לאט משפרים את זה, עד שאני הגעתי ממש לדבר מטורף. הגעתי כאילו לדבר יש לי מצלמה, אם היא לא מזהה שיש שם קערה, היא בכלל לא מתחילה. היא בודקת שאני מבין בדיוק אותו מצרך שהיא מבקשת, וככה יש גם מצרכים, וככה בונים ובאמת על איזה מעלות. פה בינתיים זה התחלה, כן? זה אמור לצאת גרוע. נגיד, מה זה קוד סודי? ומה זה קוד הנחה? זה לא אמיתי, כן? זה סתם. אבל זה סתם, זה לא באמת מחיר, לא באמת אני משלם לאף אחד. כן, אבל לאט לאט אפשר לשפר את זה, נגיד, להגיד מה שרוצים. תעשי שיש מצלמה שבודקת וכל מיני דברים. ותזכרו, הכי חשוב להגיד לג'מיני, קוד HTML באנגלית. פשוט לכתוב את האות H, T ואז M ואז L בלי רווח. ואפשר לכתוב, נגיד, תעשי אתר עוגות, תעשי שיש מצלמה שבודקת בדיוק את אותו מצרכים. אם המצלמה לא עובדת, אומרים הם מלא פעמים עד שזה בדיוק מה שאתה רוצה. לא עוזבים את זה. אם אתה נכנס למשחק, מוציאים אותו ככה. אפשר לעשות כל משחק, תצרי לי מיינקראפט משלך. עד שזה לא יוצא טוב, לא עוזבים. ואפשר להגיד, תצרי לי את כל מדויק ל-40 עוגות, כשרות, לא כשרות. הכל. בקיצור, זה היה הסרטון להיום. ביי.